היי, לך תאכל קבוקים יפניאק. אלק מפיק. גם על ביט שלו אני נותן את זה לפדופיל שמחפש לי בפרופיל בנות כמו 12. הפקתי את קולמויניקית ואת כולי בהיי, אני אעשה ממך כוכבת אבל קודם שבי עליי ואל תספרי לאף אחד, בואי נשמור את זה בסוד אחרי 5 דקות איתי תגידי אם זה כאב תשים צפיות, נשבר הזין מהטוב שמשחק אותך חבר ואתם לו שום טיפת כבוד מקווה שתשמע איך אני גומר לך באוזניים עם האוזניות שאני קניתי לך יא ילד זין, לא כדאי להיכנס איתי לביטמן אתה כמו פרויקט מחויבות אישית של שי פישמן ניגב לך את הדמעות אחרי כל פעם שבחית לי אנשים יהיו בשוק שהם יבינו מה עשית לי אני חושב בשניות לראות את כל מה שבנית לי 50,000 שקל זה כלום אתה מכיר שאתה עלית לי אני שקף על הקרחת שיהיה פתק אבון, ז'ור אוכל בתחת במקום להפיק אומנים, אתה תמצא בבית כלא קצת תחת במקום להפיק לקחים, אתה תפיל סבונים או מתחת תודה שהרסת לי את היום מקווה שהיה לך כיף גם לנפץ לי את החלום להרוס לי את האלבום או לזרום עליי ההומו אתה בטח תוצאה של עוד חור בקונדום, לא? סתם, מה אתם רציניים? הכל בצחוק. אתה אחד האנשים שאני הכי אוהב בעולם, ולפני שאתה טס לארצות הברית, הנה מה שאני חושב עליך באמת. יותר מ7 שנים אתה מפיק אותי, אני לא נשען עליך, אתה מחזיק אותי. הניסיון שלי בזכות הסבלנות שלך, תמיד הייתי מעריץ מספר 1 לאומנות שלך. אני אשים תודה על המסירות שלך, חבר. מצטרות שלא ראיתי אצל אף אחד אחר. כשתצטרך אותי אחי, תמיד אני שם. אני מקווה שאתה אותי, בדיוק תכבוש את העולם. אתה האחרון שתיתן לי לעזור, ויש מצב שזה קצת קיצ'י, אבל זה עושה לי טוב. פנים קרוב, עד היום בוער לי בגוף. חכו שתשמעו את מי מוכן וכמו חישוב, ואת פרוע ב-36 מדביק אותי לקיר. אורגזמה לאוזניים, לא מכיל את האוויר. אז לא משנה לאן תטוס, אני לא עוזב אותך. כתבתי דיסק כדי שיבינו עד כמה אני אוהב אותך. כי לצערי כולם פה צמאי דם. חוץ ממני, נגעתי בצבע לבן קדוש, לא כדור הארץ, ביי.